כן, החדשות, התביעות שראינו באינטרנט, שמות את הדברים האלה. קריאה ביהודה ושומרון לחסל את אבו מאזן. חדשות, על רקע הפיגוע בעופרה, חברי תנועת דרך חיים תלו ברחבי ההתיישבות מודעות, בהן נראה יושב ראש הרשות הפלסטינאית, כשמטרה, אבו מאזן כבר, כשמטרה סביב ראשו תחת הכיתוב לחסל את נאמני הטרור, ומאמן רצח, הוא רוצח. כן, כמובן. בכל זאת, מי שנראה טבלה מעניינת שלא כל כך קל לחסל את אבו מאזן. למה? טוב, מיד נראה. בכל זאת, לפני זה נראה דברים חשובים על האתר שאנחנו כמובן מראים את הטבלות ממנו. זה אתר שנקרא תורה קוד. נקודה US שעשינו ביחד עם פרופסור הרליק, כדי לדעת קצת מי הוא. כן, רוברט הרליק, הפוזישן הוא דיסטינגוויש פרופסור, אקזקיוטיב אופיסר, פרופסור בכיר בקמפוס אפיליישן של גרדיו סנטר בניו יורק כמובן, וריסרצ' אינטרס, עבודות מחקר, AI Dimensional Space Clustering, Pattern Recognition, ציוד צורות, Knowledge, Discovery and Artificial Intelligence. כלומר, ידוע שאחד מהגדולים בעולם בשיטה שלו היה פעם יושב ראש שלה, Pattern Recognition, שזה זיהוי הצורות, וגם ידוע שהטילים, בייחוד טילי השיוט, מבוססות על העבודות שלו. מאוד חשוב במדע. בכל זאת, כן איתו ביחד עשינו את ה... אתר תורה קוד, ומי שמת ועושה וצריך לדעת על מה זה קודים בתורה ואיך הם קשורות בכלל למדע, זה לא סתם משחק כמו שאנשים חושבים לצערנו. אז כדאי מאוד לעיין ולראות שם את הדברים, יש שם הרבה טבלאות, הרבה חומר מדעי כמובן, ניתוח מלא של כל הטבלאות. אם כן נראה טבלאות שעשינו, שקשורים כמובן לאבו מאזן. אם כן, מה שאמרנו פה בטבלה הזאת, את אבו מאזן, שמופיע בדיוק בפסוק, המלאק, זכור שלך את המלאק, כפי שנראה יותר מזה מיד. יכול להיות הסטטיסטיקה שאבו מאזן יצא עם המלאק ביחד, זה 5,000-10,000. אני כנראה די משמעותי, כן, אנחנו מצאנו את זה כמובן הניתוח המדעי של הטבלה, כפי שאפשר את מישהו יודע אנגלית כמובן, מופיע פה בכל סטטיסטיקה משמעותית, קשר ברור של אבו מאזן לעמלק. עמלק זה עם שעושה ללוק את הדמות של ישראל ככלב, נו, זה לא אבו מאזן, נאמני רוצחים, עם שלק את הדמות של ישראל ככלב. בכל זאת נראה עוד המשך בטבלה שעשינו איתו, תוספות. כן, הופיע פה גם אבו מאזן, ואתם זכרו שלך המלאק, בדרך מסתכם מצרים כמובן, זה אותו המלאק. אלא כאן תוספת של האויב, כלומר זה האויב של ישראל. כלב, כמובן, שזה השמן, זה הזוהר, מביא תמיד שהמלאק הוא בחינת כלב. והמעניין שעשינו בעצם חוברת שלמה להראות שכל לצערנו התופעות נגד ישראל הן קשורות לאף וחימה, באפו וחמתו. והנה זה מופיע פה גם, אף וחימה, אפו וחמתו. ותוספת לזה, כפי שאמרנו, אמנם הסטטיסטיקה קצתנה יותר, 94,000 שזה נקודה 4,000, יכול להיות, ופה הוספנו והרחבנו את הטבלה. וכל את המשמעות המעניינת ביותר כמובן, זה שאנחנו צריכים לדעת אם יש לנו עסק עם המלאק. והמלאק, התורה אומרת, הגמרא מביאה, סרט שבת, כמה סיבות למה המלאק בא להתקיף את ישראל. ונראה פה טבלה מעניינת ביותר, שבעצם גם מבוססת הממצא של אבו מאזן, אבו מאזן, ואיפה הוא מופיע?
דרך אגב מופיע עם הפתח, כן, עם החמאס, אבל קרוב לפתח. יחד עם זה, מה שמאוד מעניין, שפה זה השנה תשע"ח, מופיע תשע"ח, זה השנה שלנו, כמובן כפי שאמרנו הפעמים, מבריאת אדם הראשון, היות לגבי משיח, השנים באמת צריכות להיות באדם הראשון, שהמשיח הוא בעצם, יש בו את הבחינה של אדם, אדם דוד משיח, ושמרי הקדוש, כן? מאדם דוד ומשיח, ככה שלגבי משיח, השנה המתאימה היא תשע"ח. יחד עם זה, הופיע פה מה שאמרנו, שאחד הדברים שנותנים כוח לאבו מאזן, למלך, זה השבת, חילול שבת. וכדי להילחם נגד הכוחות האלה של המלך, של אבו מאזן ואחרים, כלומר, שרוצים לחסל את ישראל, איראן, כולם, בעצם הכוח שלהם זה המלך. כשהגמרא אומרת, באמת, למה בא המלך להתקיף את ישראל? כשהתורה מספרת, במדבר חיללו שבת דתן ואבירם, ומיד ויבוא המלך וילחם ישראל. המלך באשר ככה בדרך, קרי, טומאה. ומשרש משכב זכר, לצערנו. כל אלה הראיות, זה השורש לצערנו, שמביא את אוהבי ישראל, ויחוד ישמעאל, שם חסד של תומה, מי שיודע. כל זאת, זה מלא הקץ, והקץ לאבומה הזה, זה לא לחסל אותו, אפשר להמסור אחר כך מה שיהיה יותר גרוע. חיסלו הרבה ראשים של נחשים, ועדיין הנחש, יש לו הרבה הרבה כנראה צוות שעדיין לצערנו, חיים וקיימים, ככה לא שייך לחסל את המלאק, רק עם השמירה של השבת, השמירה של הצניות והתרה, ולכן בדיוק הפסוקים שופיעים פה, זכור יותר, השבת לקדשו שיש להם תעבוד, בסוף מלאכתך, יום השביעי שבת לוקח, ועוד פעם לא יומן, ממש חוצה את מה זה, הפסוק, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות שבת עבודתם, ביטולם. כן, נקווה שמת, כפי שהרמב"ם אומר, ונפסק לפיו, שאין ישראלים מגלים אלא בתשובה, וכבר הבטיחה התורה שישראל יעשו תשובה, כן? אני יודע בגלל מה זה יהיה, אבל יעשו תשובה, ויבוא המשיח, ובן ישי, והם יביאו את הקץ לעמלק אבו מאזן.